שימו לב גם שלא מסתירים באמת לצלמים. משפחה, הנה, יכולים לשבת פה מקדימה. רגב, עודד, רגב, יש פה מקומות. אפשר להתחיל. בואו. לכבות בבקשה טלפונים כולם, או לשים על שקט, ואנחנו מיד מתחילים. טוב, אז ברוכים הבאים לכולם, וכל מי שהגיע לכאן, תודה רבה. משפחה, חברים, כל ערוצי התקשורת שאנחנו רואים כאן, אז ממש ללא דיחוי, אנחנו ניתן לגיא את זכות הדיבור. בבקשה, גיא. טוב, קודם כל צהריים טובים, תודה לכל מי שהגיע. תודה למי שהרים את האירוע הזה, לא ציפיתי לכזה אירוע, אז זה כיף, זה מחמם את הלב. רשמתי פה כמה דברים, אני מקווה שאני אעמוד בזה בגבורה. טוב, אז היום אני מסיים פרק משמעותי בחיי. אחרי 22 שנים אני פורש ממשחק פעיל. אני זוכר את עצמי כילד בן 6 שמתאהב בכדורסל מהרגע הראשון ונרגש ללבוש את הגופייה הצהובה בקבוצת הקצ"ל של מכבי תל אביב. ועכשיו, כשאני אותו ילד, רק כמעט בן 40, תירגעו, אני עדיין בן 39, אני מתרגש לפשוט את הגופייה הזאת בפעם האחרונה, ועדיין מעורב בכדורסל יותר מתמיד. אני אשתף אתכם קצת במחשבות שהיו לי בתקופה האחרונה. כספורטאי, צמד המילים שאתה הכי מפחד ממנו, הוא אני פורש. היום הזה הגיע, והוא יום שמשלב המון רגשות. עצב, גאווה, ובעיקר סיפוק אדיר. בחודשים האחרונים יצא לי לחשוב על הרבה על המשך הדרך. רציתי מאוד להמשיך לשחק, אבל הרגליים אמרו מספיק. עברתי שתי פציעות קשות, אני לא אחד שמרבה להתלונן, שיחקתי עם כאבים שהתגברו עם הזמן, ובסופו של דבר הגוף קיבל בשבילי את ההחלטה לפרוש. היום, כשאני מסתכל לאחור על הקריירה שלי, אני מרגיש בר מזל. המשחק שאני כל כך אוהב היה רק חלק מהמסע שלי. למדתי מאנשים מדהימים, יצרתי חברויות לכל החיים, חוויתי רגעי אושר וגם רגעים קשים שרק עיצבו אותי כבן אדם. אני שלם עם הדרך שלי. לא הייתי משנה שום בחירה ושום תחנה שעברתי. ממכבי רעננה ובני הרצליה שנתנו לי את הבמה בפעם הראשונה, דרך השנתיים המדהימות שהיו לי בהפועל ירושלים ובהן זכיתי בשני הגביעים הראשונים שלי, ועד 5 השנים בהפועל חולון, ששם קיבלו אותי כמו בן בית מהרגע הראשון. עברנו יחד תקופה ארוכה ויפה, שהתחילה עם גביע והסתיימה עם אליפות מרגשת. וכמובן מכבי תל אביב. העובדה שאני יושב כאן ביום האחרון שלי כשחקן כדורסל ואני לובש חולצה צהובה היא לא מובנת מאליה בשבילי. גדלתי במכבי כילד וכנער, התפתחתי כשחקן וכבן אדם. חונכתי על ערכי המועדון של מצוינות, מחויבות והשאיפה לנצח בכל משחק. הערכים האלה ליוו אותי לאורך כל הקריירה, לא משנה איפה שיחקתי. כילד שהיה מחכה בכל יום חמישי מול המסך למנגינה המפורסמת של משחקי גביע אירופה בטלוויזיה, חלמתי שיום אחד אני אהיה חלק מהדבר העצום הזה. אז שמעון, דיוויד, אודי, תודה שהגשמתם לי חלום ילדות. עברנו חוויות מדהימות יחד, מאליפויות דרך גביע המדינה, וכמובן על הזכייה ביורוליג. להניף את גביע אירופה במילאנו מול עולם שכולו צבוע בצהוב ולחגוג עם 100,000 איש בכיכר רבין, אלה רגעים שלא העזתי אפילו לחלום עליהם.
מכאן אני רוצה להודות לאוהדים שתמיד היו שם בשבילי וכמובן בשביל הקבוצה. את העוצמות והאנרגיות שהענקתם לי כשעליתי לפרקט בהיכל בימי חמישי אי אפשר לחוות בשום מקום אחר, ואני בטוח שאני אתגעגע לזה. להיות שחקן כדורסל זה כל כך הרבה מעבר לתארים ולמשחקים עצמם. כשהתחלתי לשחק לא היו הרבה שהאמינו שיגיע למקום שאני נמצא בו היום. הכדורסל נתן לי לא מעט שיעורים לחיים, איך להאמין בעצמי, איך לא לוותר, איך לטעות וליפול, לקום וללמוד, להתעורר בבוקר שאחרי ניצחון ולדעת להישאר רעב וצנוע. את התכונות האלה אתה מפתח לאורך הדרך, ואני מאמין שהן יישארו איתי לכל החיים ובכל מקום שאליו אפנה. אחת החוויות היותר מיוחדות שזכיתי לחוות הייתה לייצג את המדינה במדי נבחרת ישראל, וכל פעם שהזמינו אותי התרגשתי לבוא, התרגשתי מחדש. אני רוצה להגיד תודה למועדונים שבהם שיחקתי. התמזל מזלי לעבוד אצל גדולי המאמנים בישראל, וזכיתי ללמוד מכל אחד ואחד מהם, אז תודה גם לכם. תודה לשחקנים, לאנשי ההנהלה, למאמני הכושר ולצוותי הרפואה. אני רוצה להודות לאוהדים שריגשו אותי בכל פעם מחדש. זכיתי בהרבה תארים בקריירה. אבל השחייה הכי חשובה וגדולה היא המשפחה שלי. תודה לאמא ואבא על ההשקעה מגיל צעיר ושגרמתם לי להאמין שאני יכול לפרוץ כל תקרת זכוכית. תודה לאחים שלי שהלכו איתי לאורך כל הדרך, הייתם חלק בלתי נפרד במסע הזה, וכמובן אשתי. תודה על התמיכה, הפרגון וההכלה האינסופית. אני יודע שזה לא כיף להיות ליד אחרי הפסדים, ותהיי בטוחה שזה מה שיהיה גם בפרק הבא, אבל איכשהו את עומדת בזה. אני מעריץ אותך. ולכם יונתן, אריאל ודניאל, לימדתם אותי מה באמת חשוב בחיים. אבא אוהב אתכם. תודה. תודה רבה גיא. גיא, קריירת המשחק שלך עשירה, אתה יכול וצריך להיות גאה, מלאה ברגעי C, אליפויות, גביע מדינה, גביע אירופה, גביע אדריאטי ומה לא. אז גבירותיי ורבותיי, הנה הספר של גיא פניני השחקן. שימון, הבמה שלך, בבקשה. טוב, צהריים טובים. מניחים אתם בוודאי שבמהלך חמשת העשורים האחרונים נטלתי חלק במספר לא מועט של מסיבות עיתונאי. אולם היום נרגש אנוכי במיוחד. לא כל יום מזדמן להיפרד משחקן שהחליט לעבור ממשחק פעיל לאימון ולאמן.
ובוודאי לא מאחד כמו גיא, שהוא לא עוד שחקן, אלא הוא סמל ומופת לווינריות, חוכמת משחק ונאמנות למועדון. לא בכדי עודד קטש ועוזרי המאמן לא פעם נעזרו בדעתו ובחוכמתו ובניסיון המשחק של גיא, את אשר את הניסיון והידע וחוכמת המשחק שלו הם תמיד העריכו ביותר. לדעתי גיא יגיע לגדולות ולהיות מאמני הכדורסל המובילים והבחירים בכדורסל הישראלי. שחקן הגיע למועדון בגיל 6 עם שיא הופעות בעונה הסדירה בליגת העל הישראלית, עם 521 משחקים, זכה עם מכבי בארבע אליפויות, 8 גביעי המדינה, אליפות הליגה האדריאטית וזכייה בגביע יורוליג במילאנו בשנת 2014. שיחק 22 עונות בקבוצה הבוגרת ו-154 הופעות ביורוליג, ושימש כקפטן קבוצת מכבי תל אביב ונשא את שמה בגאווה רבה. אנו מאחלים לגיא המשך והצלחה בדרכו החדשה. שימי, תודה. תודה רבה. עמי, בוא, עמי רוצה להגיד משהו. תומר, תן לי מיקרופון רגע. עמי, אתה רוצה פה? טוב, גיא, האמת שאני הבטחתי לעצמי לא לבכות, אז אני אתחיל קצת במשהו מצחיק. הנאום שלך היה מאוד יפה, חוץ מדבר אחד שאמרת שאתה אף פעם לא מתלונן. אתה תמיד על כל דבר מתלונן, אבל זה בסדר, אנחנו באמת אוהבים אותך. מי מתלונן יותר? הוא עודד. תחרות קשה מאוד, אם זה הוא עודד. בסדר, הם מאחדים כוחות. טוב. היי, גיא. האמת, לא האמנתי שנגיע ליום שתפרוש, ואתה בטוח לא האמנת, אבל הגענו. יום מאוד מרגש ומשמעותי. אני מניח שאתה והמשפחה שלך יודעים מה אתה עבורי. הייתי שמח לדעת מה אני עבורך. סתם, אני יודע. אנחנו אוטוטו 14 שנים ביחד, פחות השנים שהיית בחולון, וגם אז היינו ביחד. עברנו הרבה דברים, הנאות, ריגושים, ניצחונות, הפסדים, קשיים ומה לא. אני באמת מחכה כבר לפרק החדש הזה איתך, לראות איך תסתגל לאימון. אם חשבת ששחקן זה קשה, אז נראה אותך היום. בכל אופן, לראות אותך עובד תחת עודד, לא יכולת לבקש התחלה טובה מזה, ממאמן שמאמין בך הכי הרבה. ולראות את רגב נותן לך הוראות, זה יהיה קצת משעשע. בכל אופן, מאחל לך ולנו המון הצלחה, ואני בטוח שתכבוש עוד פסגות. ביום שחזרת אלינו, שנה שעברה, שדיברנו בטלפון, ואחרי זה שנפגשנו, הבטחת לי משהו, הבטחת שתחזיר את האליפות, ועמדת בזה, והחזרת את האליפות, ואני מאוד שמח על זה. זהו, ולפני סיום עוד קוריוס קטן, אחרי שעזבת, נתתי את מספר 10 למישהו, ואני זוכר שקצת התבאסת. אז השנה אני לא אתן 10 למישהו אחר, אלא אם מסי יחליט להגיע. בהצלחה, אני אוהב אותך. אוהב אותך. אי אפשר לשכנע את עמי אף פעם להצטלם, הפעם לא הייתה לו ברירה. משהו נוסף, האוהדים, כמו שהזכרת אותם, גיא, הולכים איתך עם המועדון הרבה מאוד שנים, אז ארגון הגייט רוצה להעניק לך משהו מכל הלב, אז הנציגים מוזמנים להעניק וגם נעשה תמונה. בבקשה. שמעון, בוא תעמוד גם אתה ותעשו כולכם תמונה עם הקולאז' תמונות שעשו בשביל גיא. תסתכלו לחזית.
תודה רבה. תודה. שימון וגיא, אתם נשארים לשבת? אתם נשארים לשבת? תודה רבה. טוב, אפשר קצת את האורות קצת להרים. אנחנו כמובן במסיבת עיתונאים, אז אנחנו נאפשר עכשיו את שאלות העיתונאים. אני מזכיר, חברים, התכנסנו לכבודו של גיא, הודיע על הפרישה ועל כך שהוא מצטרף לצוות המקצועי. במועד אחר תהיה גם הזדמנות כמובן לשאול שאלות על העונה הקרבה. אני יודע שכולם רוצים לשאול, אז בבקשה לא היום, לנושא שלשמו התכנסנו. אז בבקשה, שאלות, מי רוצה להתחיל? בבקשה, עתי. רגע, ניתן לך מיקרופון. תודה רבה, תומר. חכו שהמיקרופון יגיע אליכם. אנחנו בשידור כמובן, אז חכו למיקרופון. בבקשה. כן. כל אחד בבקשה שיגיד את שמו ואת הערוץ התקשורת שלו. עתי שלו, ערוץ 14. גיא, רגע אחד, הכי מיוחד שאתה לוקח מהקריירה שלך. קשה לקחת רגע אחד מקריירה כל כך ארוכה, אבל אני חושב שהרגע הכי מרגש, שאחרי הרבה רגשות התפרצו החוצה מבחינתי ומבחינת האנשים שהיו סביבי, זה היה הניצחון על צ'סקה בחצי גמר. לא הגמר נגד ריאל, דווקא בחצי גמר שניצחנו במילאנו, שם אני לא זוכר כל כך הרבה רגשות שמתפרצים החוצה בחדר הלבשה, על המגרש, אנשים שאתה לא מכיר מחבקים אותך ובוכים איתך, ועוד יומיים יש גמר גביע יורוליג, אז זה היה רגע מאוד מיוחד. היי גיא, רק שם בן גולדפריין, חדשות 12. אתה פורש עם המון תארים, כל תואר אפשרי בכדורסל הישראלי, אבל כמובן לצד זה יש את השערוריות למיניהן. אתה חושב שאם לא השערוריות, היית מסיים כאחד אולי אפילו הספורטאים הגדולים של המדינה, ולא רק בתור אחד השחקנים הגדולים של מכבי תל אביב? הכל יכול להיות, אני לא יודע מה היה קורה אם לא. אני יודע שעברתי דרך ארוכה, שבדרך הזאת גם נעשו טעויות. למדתי ללמוד מהטעויות האלה. כמובן שיש דברים שהייתי מוכן למחוק מהעבר, אבל אתה יודע, מתקדמים הלאה, ומה שהיה ממשיכים, והכי חשוב שאתה לומד מהטעויות האלה ומתקן אותם. ולענות לך, אם זה לא היה, אני לא יכול. רועי, בבקשה. רועי אנגלוביץ. פה, ישראל ספורט. גיא, איך הצלחת לשמר את התשוקה ואת הרעב למשחק לאורך כל הקריירה שלך בעצם? אני חושב שזה בא לי מאוד בטבעיות. בסופו של דבר, כדורסל זה הדבר שאני הכי אוהב לעשות. כל רגע שנגעתי בכדור ועליתי על הפרקט, זה מילא אותי באהבה. ופשוט זה בא לי בטבעיות. לא הייתי צריך לשמר את זה באיזושהי דרך מסוימת שאתה אומר, אוקיי, אני צריך לעבוד על זה, על לשמר את התשוקה. זה פשוט היה שם. טל, בבקשה. טל שורי, חדשות 13, כאן. גיא, אתה יודע, היית אחת הדמויות הכי בולטות בכדורסל, שחקן אולי שהוציא הכי הרבה אמוציות. אתה יודע, יש אוהדים שרואים את המסיבת עיתונאים הזו ובוכים, וכאלה שרואים אותה כדי לוודא שאתה באמת פורש. אז אני רוצה לשאול אותך, איך אתה מתכוון לקחת את זה לתפקיד של עוזר מאמן, את כל התשומת לב הזאת, ומצד שני תפקיד שהוא עוזר לצד מאמן, השחקנים הם בפרונט, איך זה מסתדר עם האישיות שלך, עם מה שאתה התרגלת עליו כשאתה על הפרקט בשנים האחרונות? קודם כל אני אמשיך להיות אני. בכל דבר שאני אעשה בחיים, אני אשאר כמו שהייתי וכמו שאני רוצה להיות. תפקיד כזה או אחר לא ישנה אותי. כמובן שאני צריך לעשות את השינויים שדרושים כדי להיכנס לתפקיד וללמוד הרבה דברים ולעשות שינוי מחשבתי, אבל כמי שאני, הדברים שאני הבאתי כשחקן לא השתנו. אני חושב שזה האמת שלי. עוד שאלה? עוד שאלות? בבקשה, שי. שי בוקר, עושים ספורט. גיא, אתה יכול לדרג את חמשת הרגעים הגדולים בקריירה שלך?
קשה לי עכשיו שלוף לדעי לך... מה? אני חושב שבסופו של דבר אנחנו משחקים בשביל תארים, וכל תואר יש לו את המקום הזה. לדרג לך עכשיו את החמישה קשה לי. עוד שאלות? לי נוף בבקשה, אחר כך עומרי. תעבירו להם את המיקרופון בבקשה. היי גיא, אקח אותך רגע לרגע, אמרת תארים וניצחונות. תן לנו איזשהו רגע שאתה זוכר לאורך הקריירה, דווקא פחות טוב, רגע עצוב שהולך איתך. ושאלה שנייה, הרגע שבו הבנת שזה נגמר. לקחת את הזמן, קיבלת את ההחלטה, מתי הבנת שזהו? היום הבנתי שזה נגמר. עד שזה לא יוצא לך מהפה, אתה עדיין לא סגור על זה. רגעים עצובים בקריירה, עוד פעם, זה קלישאתי להגיד, אבל אני חושב שכל הפסד שאתה מפסיד תואר, זה רגע עצוב. לא יודע, לא עולה לי משהו לראש, קשה לי עכשיו לזרוק לך רגע ספציפי. אולי, את יודעת מה, ההפסד פה עם נבחרת ישראל ביורו בסקט לגיאורגיה, זה היה הפסד אולי הכי קשה בקריירה שלי. שאותו הפסד סיים לנו את הסיכוי לעלות לשלב הבא, וזה היה רגע קשה. עומרי, בבקשה. רק שם ואוטלט. היי גיא אלן, עומרי, עמוד הספורט, בהצלחה קודם כל. שני דברים, שאלה אחת קצרה, אם אתה צריך באמת לתמצת את כל ה-22 שנה האלה למשפט אחד. מה היה המשפט שהכי מתאר את הקריירה שלך, זה דבר ראשון. דבר שני, עד כמה המעבר הזה לאימון זה משהו שמתבשל אצלך הרבה זמן, ואם כן, מתי הבנת שביום שאתה תפרוש, אתה הולך לכיוון של להיות מאמן? משפט אחד, אני חושב שעשיתי את זה בדרך שלי. אני חושב שזה משהו שיכול לתמצת את הקריירה. מתי הבנתי שאני רוצה ללכת לכיוון של אימון? זה משהו שהתבשל כזה עם השנים. שעברת קורס מאמנים. כן, הלכתי לעשות קורס מאמנים, כמו ששימון אומר. אבל עבדתי תחת כל כך הרבה מאמנים טובים, וצברתי הרבה ידע עם השנים, וכדורסל זה הדבר שאני הכי אוהב לעשות, ואני חושב שאני איש של אנשים, ואני מצליח להגיע לשחקנים. גם כשהייתי כשחקן, ידעתי להגיע לשחקנים בסיטואציות רגישות, ואני חושב שזה מכלול של דברים שיכולים לעזור לי בתפקיד הבא. אנחנו ניקח עוד שלוש שאלות אחרונות, אפרת, שקדי וג'וש. היי גיא, אני רוצה לקחת אותך דווקא לנבחרות. הצגת באמת את נבחרת ישראל עד השנייה האחרונה. מה יש לך להגיד לדורות הבאים? מה המסר לשחקנים הצעירים? אני חושב שאני, אם תשאלו, כל מי שהכיר אותי מגיל צעיר, אני לא הייתי מהכוכבים הגדולים, ואף אחד לא סימן אותי מגיל צעיר שאני אגיע רחוק. וגם כשהגעתי לבוגרים, איכשהו הגעתי לשחק בבוגרים, בקריירה מקצוענית, גם שם אף אחד לא באמת חשב שאני אגיע לאן שהגעתי. אז המסר הוא, קודם כל, להאמין בעצמך ולנסות לפרוץ כל תקרת זכוכית שאתה מציב לעצמך, וכמובן שיש את הדברים, אין דרך אחת להצלחה, בוא נגיד זה ככה, אין דרך אחת להצלחה, יש דברים
שבכל דרך הם יהיו עבודה נכונה והתמדה והאמונה העצמית, אבל אלה באמת הדברים שאפשר להעביר לדור הצעיר. אור שקדי, וואלה, בבקשה. היי גיא. היי גיא, קודם כל בהצלחה. תודה. כמו שכבר אמרו לפניי, אני לא חושב שיש שחקן בכדורסל הישראלי שגרם לכל כך הרבה אמוציות בכל קבוצה שהוא היה, הוא שיחק נגדה. אין מישהו שנשאר אדיש. איך אתה מסביר את זה ש... ומתי הבנת שאתה גורם לכל כך הרבה אמוציות גם אצל היריבים? הבנתי את זה מהר מאוד. כשאתה מגיע למשחקים ורוב תשומת הלב היא עליך. אבל אם אני לוקח את זה למקום הטוב, שאכלתי להיות שחקן שהוא טפלון ושום דבר לא נדבק אליו, ואתה לא מרגש אנשים ואתה לא גורם לאנשים להתעצבן, זה לא משהו שהוא אני. ואני חושב שהדרך שאני עשיתי גרמה לי לגעת בהמון אנשים, לטובה או לרעה, וזאת הסיבה. ג'וש, בבקשה. ג'וש אליק מהספורטס רבי. די, בהצלחה. זה עליו. שתי שאלות קטנות. השחקן הכי גדול ששיחקת אי פעם, וגם כן, איך אתה יכול להגיב את השורה הזאת, שאתה הווינר האולטימטיבי, the ultimate winner. אם אתה רואה את הקורות חיים שלך, אתה באמת, כל התוארים, איך אתה יכול להגיב את השורה? איך אני יכול מה? להגיב על השורה שאתה הווינר האולטימטיבי. קודם כל, השחקן הכי גדול, שיחקתי עם המון שחקנים גדולים. אני הייתי בוחר בסופו, כשחקן הכי, תרתי משמע. איך אני יכול להגיב על המשפט שאמרת? תשמע, כנראה שעשיתי כמה דברים בשביל שיגידו עליי את הדברים האלה, אבל מבחינתי יותר מהסלים המכריעים או הסלי הקלאץ', איך שקוראים לזה, יותר חשוב התארים הקבוצתיים שבאמת חוויתי אותם, וזהו. תודה רבה. תודה רבה לכולם. אפשר באמת למחוא כפיים לגיא פניני. זה הזמן. לא צריך גם להיפרד ולהתגעגע יותר מדי. אתה תהיה פה מחר בבוקר כנראה. כן. תודה רבה לכולם. וגיא, בהצלחה. תודה, חבר'ה.